גם מי שמכיר את מכונת הרעל מקרוב הופתע השבוע. הייתם מצפים שלפחות החטופים יהיו מחוץ לתחום, לא? לא, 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 לא. ביום שבת, אחרי כמעט חצי שנה של גהנום, משפחות החטופים הבינו שאין להן ברירה, והן חייבות להגיד בכל רם את מה שכולם לוחשים בחדרי חדרים כבר חודשים. אתה הוא המכשול שמונע במודע, ובכוונת מכוון עסקה. והם ממש לא הראשונים שאמרו את זה. יש סיכוי להגיע לעסקת חטופים. ראש הממשלה עיכב את המתווה הזה מבלי לתאם זאת עם שרי קבינט המלחמה. המשפחות עשו הכל כדי לא להגיע לכאן, אבל נתניהו פשוט לא השאיר להם שום ברירה. אנחנו נתחיל לבצע דברים שלא רצינו לעשות. אנחנו נבקש מכל האזרחים שיצאו ברחובות. מאז, מכונה משומנת של שנאה והסתה עושה הכל כדי להפוך את משפחות החטופים לאויב הציבור מספר אחת. ובשבילנו זאת הזדמנות מצוינת לראות איך המנגנון הזה עובד, כי זה ממש לא התחיל ביום שבת. מלכלכים על המשפחות בלי סוף. נהייתי מטרה אישית. אני, בן משפחה. תוקפים את מנהל המטה. היום הודיע יועץ התקשורת רונן צור שהוא מתפטר מתפקידו במטה המשפחות. זאת מחשש שהרקע הפוליטי שלו משפיע על המאבק שלהם. עכשיו, כשנתניהו דחק את המשפחות להצטרף להפגנות להחלפתו, זה הרגע להתנפל עליהן בכל הכוח. המראות אתמול הזכירו לי, מראות של הפגנות של טרוריסטים. מחאת קפלן היא אחד הגורמים שעודדו והמריצו את המחבלים של חמאס. הצערי הרב, ממש, אני אומר את זה בכאב עצום, נושא החטופים גורם לסינואר את אחת ההצלחות הכי גדולות שלו. אנשים שמהרגע הראשון התנגדו לעסקה, שמים פתאום פרצוף מתחסד ונפגע ואומרים, איבדתם את התמיכה שלנו. איזה תמיכה בדיוק? מהרגע הראשון התכוננתם לזה, לרגע שבו תהפכו אבות שנלחמים להציל את הילדות שלהם לנחשים פוליטיים. די מלאכותי למחאת החטופים ולמחאה הזו הערב. וזה ככה תמיד, מעינים על הקורבן שיהיה בשקט וישתף פעולה, וכשזה לא עובד, הופכים אותו לשטן. משפחות של חטופים יוצאות עכשיו בקמפיין נגד ראש הממשלה. הסתה לשמה, זו השפה שלהם, זה השיח שלהם. ואם מכונת הרעל יכולה לפנות נגד משפחות של חטופים, תהיו בטוחים שהיא יכולה לפנות נגד כל אחד. מי שאחראי לאסון הזה, מי שמרוויח מהפקרה מתמשכת, מי שמנצל את היגון והשיתוק, לא, הוא הקורבן.